AI, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים פה על המאסקינג, ואני רוצה רגע להסביר מה אני מתכוון למאסקינג, בניגוד למה ששמעתם ו/או הכרתם מפוטושופ, או לא בניגוד, זה קצת שונה פשוט המשמעות שלהם פה, מאסקינג, הכוונה פה, הכלים האלו, זה סוגים של בחירה. אני בוחר אזורים מסוימים, וזה פשוט הצורה שלהם, איזה צורת בחירה תהיה פה. אנחנו הכרנו את ה-Select Subject ו-Select Sky במפגשים הראשונים, אפשר עוד שרשום פה למטה, AI Powered Sky Selection. אין לנו הרבה שליטה, לא פה ולא פה. זה מבוסס על AI, על אינטליגנציה מלאכותית, מנוע שמזהה מה יש בתוכן. אני מזכיר כשלחצנו על Select Sky, התוכנה זיהתה מים שמיים, יצרה בחירה שלהם, ויכלנו לעבוד על זה. עשיתם תרגיל על זה, והכל היה בסדר. שאר הדברים, הדבר הנוסף שמבוסס על AI, זה היה Select Subject, גם את זה תרגלנו. הכלים האחרים שיש לנו כאן, ואלה כלים שתמיד היו, ותמיד הופיעו בצד, אלו כלי בחירה, כלי עבודה נקודתית, וכשמם כן הם, המטרה שלהם נתת לכם אפשרות לעבוד בצורה נקודתית. אני זוכר שהזכרתי חלק מהם, במידה ולא, אני אעבור עליהם ככה... די בכלילות, ואנחנו נתרגל את זה ביחד. אז קודם כל, אנחנו נדבר על המברשת, אחר כך linear gradient ורדיאל, אם יישאר זמן נדבר על אלו, פחות קריטי לי לשימוש היומיומי. אז קודם כל, אם אני אחזור רגע לעריכה הרגילה, אפשר עוד שבבייסיק, אני רוצה את הכביש הזה יותר כהה. הוא לא אמור להיות כזה בהיר, זה מצוים דרך חלון, ביום עם אובך, וכן הלאה וכן הלאה. אם אני מוריד exposure, זה הגוון שהכביש אמור להיות בו. הבעיה היחידה שכשאר העולם שמצולם פה לא אמור להיות בגוון הזה. אני אאפס פה עם דאבל קליק. אולי בלקס אני אשתמש. גם זה קצת יותר מדי עושה קונטרסט בשאר התמונה. עכשיו, מה שבדרך כלל אני יכול לעשות כרגע זה או להתפשר או להחליט שאני עובר למאסקינג. ומאסקינג בעצם הברש שמופיע פה, המברשת הזו, היא מביאה לי קליק הזה שנראה, יש לו מעגל פנימי וחיצוני, אפשר לראות. אגב, שימו לב שברגע שבחרתי masks או masking, נפתח לי פה חלונית שהיא קשורה רק לזה. לא מעניין כרגע, אנחנו מכירים אותה כבר מ-Select Sky ו-Select Subject. ובעצם, מה שנכיר רגע לגבי המברשת, מי שמכיר את זה מגרסאות קודמות לא השתנה הרבה, התצוגה קצת אולי נראית שונה, אבל זה אותו הדבר. יש לי פה את המברשת, יש לי פה את הגודל שלה. מזיז ימינה ושמאלה, מברשת גדולה יותר או קטנה יותר. יש פה את ה-feather, feather זה הרקות, זה בעצם המעגל החיצוני שאנחנו רואים פה, וזה בעצם כמה השוליים יהיו מובחנים וחדים, או רכים יותר וכן הלאה. flow ו-density, אני לא ארחיב עליהם כרגע, אבל זה השקיפות. בשלב זה, תשאירו את זה על 100, את שניהם, ובמה שתתחילו לעבוד עם זה יותר ותצטרכו עבודה יותר עדינה, תוכלו לשחק עם השקיפות של זה, אני לא נכנס לזה כרגע. שימו לב שבעצם יש לי פה ריבוע של אוטומאסק, שנדבר עליו תכף. אז לגבי המידות, אני כרגע רוצה מברשת שאני אוכל לצבוע את הכביש. הבעיה שהמברשת גדולה, אז אני אצא לפה עכשיו, עכשיו היא קטנה מדי, עכשיו היא גדולה. קיצור, שורה תחתונה, אתם יכולים לקחת את הסוגריים המרובעים במקלדת, ולעזר בהם להקטין או להגדיל לפי מה שאתם רוצים, סתם שתדעו. עכשיו, בעצם מה שאני עושה פה, אני רוצה רק את הכביש הזה, רק עליו להכיל את האפשרות של אקספוז'ר, ראינו שבאקספוז'ר זה דווקא זה קל לי אותו, וגם בלקס נגיד או משהו כזה. אז בעצם, ברגע שנכנסתי למברשת, תראו איזה יופי, יש פה את כלי העבודה שאנחנו מכירים. כל הכלים אנחנו כבר מכירים אותם, תכף נראה קצת מה עוד יש פה. ובעצם מה שאני אעשה כרגע, אני אבחר לי כאן את המברשת הזו, אני ככה אקטין אותה קצת, ואני אתחיל לצבוע את הכביש. עכשיו, אני צריך להקטין את זה קצת, אז אני עוצר, סוגריים מרובעים מקטין. איך? עם הגלגלת גם אפשר להקטין. נכון, אבל הסוגריים מרובעים עם שיפט גם עוזר לי לפדר. אז גלגלת או סוגריים מרובעים, מה שבא לכם, אבל מה שאני עשיתי פה, קצת ברח יותר מדי הצידה. אבל תכף, אם אני עכשיו סימנתי את האזור הזה, הוא מופיע לי באדום,
ואני עושה אקספוז'ר, מוריד, אז הוא משפיע לי רק על הכביש. ועל האזורים שפיקששתי. רואים את זה? האזורים שפספסתי? אני אשאיר את זה רגע כהה מאוד רק לצורך התייחסות. אז יש אזורים שפיקששתי, אני אלחץ פה רגע על show overlay שנראה את זה, ואני יכול לתקן, הרי אם המברשת הזאת צבעתי את האזורים, אני אקח את המחק, אני אלחץ פה על מחק, ואני עושה את אותה פעולה, פשוט מוחק את האזורים שאני לא רוצה להשפיע עליהם. מה קרה לי שוב פעם? לא בחרתי טוב. סבבה? לא טוב לנו. אז אני אמחק את זה רגע. אני אלך פה למה שיצרתי כאן. שלוש נקודות ודליט. עכשיו תסתכלו דבר נוסף. יש פה דבר שנקרא Auto Mask, מסכה אוטומטית. בעצם הוא מזהה, אני עם המברשת שלי, הוא מזהה שאני עובר נגיד על הכביש, וסיום כשברחתי החוצה עם העיגולים, רואים שהעיגול שלי ברח לשוליים הלבנים? כן. הוא לא שם שם צבע אדום, הוא לא סימן שם את הבחירה, כי הוא מזהה לפי ההתקדמות שלי, על הגוונים שאני מנסה להיות לפיהם, הוא מזהה כנראה את מה שאני רוצה להשקיע בו. אני אגזים כרגע, אני אשאיר את המעגל הגדול, ותראו מה קורה גם כשאני עובר פה, הוא צובע רק את המעגל או משהו בצבעים שלו, כמו הסלעים השחורים שראיתם שם. אז האוטומאסק אמור להיות לכם כברת מחדל פועל, לא תמיד אני ארצה אותו, אבל רוב הפעמים אנחנו נרצה אותו, ותראו איזה בחירה יפה הוא עשה. זה אומר שכרגע אני השתמשתי במברשת בכלי בחירה, שנקרא היום מסכה. אוקיי? למה מסכה? כי הוא ממסך אזור מסוים, ואם אני עכשיו אקח את האקספוז'ר ואני אפחית את זה, אנחנו רואים שהוא משפיע רק על האזורים האלו. אז במקרה הזה הייתי לוקח אקספוז'ר אולי, אפילו בלקס, אולי קונטרסט, אפילו בלי האקספוז'ר אולי. ובעצם הצלחתי להקהות, אני אלחץ פה על העין שנראה לפני ואחרי, זה לפני וזה אחרי, וסיימתי את זה מאוד יפה, בדי בקלות. ועדי המברשת, וזו המטרה שלה, אני יכול לעבוד בצורה כזו, עם כלי העריכה שלי כמו לייט, הכלים האלה של הבהירות וכן הלאה, ושאר הכלים שכבר אנחנו מכירים, רק על אזור מסוים. אני אבקש מכם כרגע, אנחנו נעצור רגע פה, אני אבקש מכם כרגע לפתוח את התמונה הזאת במחשבים שלכם, ולעשות את אותה הפעולה שאני עשיתי. הקבצים נמצאים אצלכם, יש את התיקייה שלי, תיקיית הרשת שלנו, בתוך תיקיית הרשת Recycle, תיקייה בשם איתי, 40 פלוס, יש פה תיקייה בשם איתי גם כן, ואתם משתמשים בקובץ, אני אשים לכם אותו פה בנפרד, קובץ מספר 1, תיקייה מספר 1, יהיה את הקובץ שאני רוצה שתעבדו עליו, וזה הקובץ הזה. אז מה שיש בתיקייה מספר 1, רגע, מה שיש בתיקייה מספר 1, את זה אתם מעתיקים אליכם, רגע, תקשיבו לי עדיין, חכו רגע עם הריכוז המתפזר, יש לכם את התיקייה שלי הראשית, תפתחו פה תיקייה שלכם, ואת תיקייה מספר 1 אתם מעתיקים אליכם, שלא יהיה מצב שאתם פותחים את זה מפה, ואז כולכם עובדים באותו קובץ ועושים בלגן עם אחד לשני. יאללה, תפתחו את זה, אני רוצה לראות שזה פתוח אצלכם, קחו כרגע שתי דקות בלי דיבורים לפתוח את זה, לפתוח את זה אצלכם, לעבוד על מה שעשינו, ואני אשתדל לכם את המסכים ברגע שזה יפתח לי את זה כאן, רגע. טוב, אני ממשיך מאותה הנקודה שלנו, בבקשה. תסתכלו על מה ששידרתי לכם, אני יודע שלא כולכם רואים את המסך שלי, אז יש את המקרן גם לטובת זה, או מסך של מי שלידכם. anyway, אז בעצם כשאנחנו השתמשנו עם המברשת, יכלנו לעשות מה שבא לנו. זאת אומרת, יכלתי לסמן בצורה חופשית. מה? מה? איפה להסתתר? איפה שרואים את המסך שלי, או על המקרן, או אצלך. כולם רואים אותו כביש, עובדת מה שלך. אז תסתכלי על המקרן, אולי זה נראה לי הכי פשוט. ככה, לגבי המברשת, הבנו, זה כלי בחירה חופשי. האמת, אם הם מבטלים את כל הכלים ומשאירים רק את זה, עדיין הייתי יכול להסתדר, כי הוא בעצם עושה הכל כמו שבא לי. עכשיו, יש עוד כלי נוסף במסכות, ובגלל שכבר פתחתי מסכה חדשה, אז הכלי פה מופיע לי אחרת. אני רוצה להוסיף את שאר הכלים שראינו, ואני לא רואה אותם כאן, הם מופיעים פה בפלוס.
ב-create new mask. ואני אבחר פה עכשיו את ה-linear gradient. רק דבר אחד קטן לפני לסיים עם הברש, כשדיברנו פה על ה-feather, אם אני עם feather 100%, אני אעשה פה רגע איזה דוגמה שתסתכלו, אני אעשה מברשת חדשה רק להדגים, אם אני עם feather 100%, אז שוב, ה-feather זה השוליים, המעגל המקווקו שאתם רואים, ואם אני עושה עיגול כזה, אז השוליים מאוד דרקים. אם אני הולך על פדר נמוך יותר, במקרה הזה אני אעשה על 0, העיגול מאוד חד ומובחן. לכן צריכים להבין, לפעמים אני כן ארצה להשתמש בזה, למשל אם אני רוצה להבהיר עיניים או משהו, יכול להיות שאני אשתמש בזה, כי זה אישון וזה מאוד מובחן, לעומת האזורים האלה שהם רכים ורכים יותר, וזו הדוגמה שיש. חלקכם הייתם בדיפולט של ה-50, של הפלואו, ואז שבאתם להבהיר, תראו, זה עשה רק 50% שקוף ממה שהיה פה. רואים את ההבדל? זה 100%, ופה עכשיו אני ב-50%, ורובכם, נתקלתם במצב שלכם 50%, זה פשוט עושה את זה חצי שקוף, לא מתאים לנו. עוד לחיצה ועוד לחיצה ועוד לחיצה ועוד לחיצה, ייתן לכם את התוצאה שאתם רוצים. אני מזכיר לכם כרגע בבקשה להיות ב-100%. בא לכם להתנסות בשקיפויות שונות, בשמחה, בבית. מי שרוצה להתנסות מעבר ל-50, לא לעבוד ב-100% כמו שאיתי ביקש, יכול לנסות את זה בבית, על 50%, 20%, 100%, דני ניסה את זה לבד באזורים מסוימים, אני לא רוצה להתעכב על זה. אמרת בדרך כלל ב-100%? אמרתי לכם שתעבדו עם 100%, ואמרתי שאני גם לא רוצה להתעכב על זה. אנחנו ממשיכים. מה שחשוב שתראו עכשיו זה, שאם אתם כבר עושים עבודה על פריים, ואתם רוצים להוסיף עוד סוג של מסכה, אפילו עוד מברשת, נגיד רק ללבנים, אין לכם את זה כבר פה, כי אתם כבר נמצאים בתוך הפאנל, בתוך הממשק, בתוך הדבר הזה של המסכות, ולכן מהנקודה הכחולה פה למעלה, create new mask. וכרגע אני אבחר דבר נוסף שנקרא linear gradient. נכון, אני עושה חזרה כי יש כאלה שלא זוכרים, כן זכרו. linear gradient מייצר לנו קווים ישרים. דיברתי את זה בהקשר של select sky. linear gradient יכול לעזור לי, אני עושה קליק וגורר, ובעצם כל מה שמעל החלק הזה, זה 100% הפעולה שאני אבצע, אבל מהקו העליון ועד הקו התחתון הם בהדרגה ילכו ויעלמו. למה אני מתכוון? אם אני אעשה, אני אגזים האקספוז'ר, אפשר לראות שמעל הקו זה בעצם הכי כהה שעשיתי, מתחת לקו הזה זה לא השפיע בכלל, ובין לבין זה המעבר ההדרגתי של מה שהוא עשה. זוכרים את זה מהסלקט סקאי? יפה. אז זה מה שעושה גרדיאנט, והוא אחלה של דבר לכל מיני שימושים, אפשר לעזר בו בדברים האלה למה שבא לכם. ראינו שלמשל בממשקים החדשים, הרי פעם בשביל להקרות שמיים זה בערך מה שהיינו צריכים לעשות, את הפעולה הזאת עם גרדיאנט או עם מסכות ולעזר וכולי. למה אני מראה את זה שוב? חשוב לי להכיר לכם משהו קטן, אני אעשה גרדיאנט קצת לא מוצלח. אפשר עוד שכרגע הוא משפיע כאן, בנקודה הזו הוא נגע לי בהר, ופה הוא בכלל לא נגע בשמיים. אז נכון, ראיתם שאני יכול לסובב אותו, אבל אני רוצה רגע ללמד משהו קטן. אני יודע שיש select sky, אבל בואו נצא מזה לחשיבה יותר רחבה. אבל משהו קטן, הגרדיאנט שעשיתי לא, בגלל שהוא עובד רק בקווים ישרים, לא סימן פה את האזור שאני צריך, אבל כן סימן פה את האזור שאני צריך. מה שכן אפשר לעשות עם גרדיאנט, וחשוב להכיר את זה פה, זה קצת שונה ממה שהיה עד עכשיו, אני בעצם צריך להעיף את החלק הזה ולהוסיף פה חלק אדום בתוך הגרדיאנט שיצרתי. מה, אי אפשר לסובב אותו? נגיד שאי אפשר לסובב, אני כבר עברנו את זה. נגיד שאי אפשר לסובב. אני רוצה להפחית מפה את האזור הזה. אני אבחר פה בסאבסטרקט, ושאלתי איך אתה רוצה ומתוך הסאבסטרקט, להפחית, אני אקח מברשת. אז אני לרגע עובד עדיין על הגרדיאנט, אבל נותן אפשרות פה לעצב אותה קצת שונה, את הגרדיאנט שלי. בעצם אני משלב את שני הכלים ביחד. אז שוב, הגרדיאנט שלי היה כאן, עשיתי סאבסטרקט, ואז היה לי לשבריר שנייה מברשת שעזרה לי למחוק רק את האזור הזה בגרדיאנט. אני רוצה להוסיף בגרדיאנט כאן כן צבע, כן למסך את זה, אז אני אוסיף שאני בגרדיאנט עצמו, אני אעשה add, אני אוסיף,
אני אבקש ממנו גם הפעם מברשת, ואני אעזר כאן ואוסיף לגרדיאנט שכבר יצרתי את החלקים החסרים. וזה השינוי הגדול במה שנוצר פה בעדכון של אוקטובר, של נובמבר, שבעצם כרגע המסכה שלנו היא לא כלי בודד, כמו שהיה בגרסאות הקודמות שרק ליניאר או רק פרש, אני יכול לשלב כלים ביחד. זה השינוי העיקרי. בעצם יצרתי את המסכה שאנחנו רואים פה, היא מופיעה באדום. אני יכול לדייק אותה, אני יכול לשלב מספר כלים ביחד. התחלתי בגרדיאנט, זה היה הדבר הראשי שלי. מזכיר לכם אותו, זה היה זה. לא רואים אותו, סליחה. אחר כך חילצתי ממנו את האזורים פה, שהגרדיאנט שובר בקווים ישרים לא יכל, כי זה אזור מעוקל. והוספתי לכאן. כל שילוב הכלים האלה יצר דבר שנקרא מסכה, ואותה אתם רואים באדום. אנחנו יכולים להשתמש בה לשלל דברים, בשלל תיקונים, בשלל וריאציות שונות. רגע, רק לזכור שבעצם מה שזה נתן לי זה בחירה, אזור בחירה שאני בחרתי ועיצבתי ויצרתי לפי הכלים שיש לי. אז גרדיאנט, דיברנו עליו באחד המפגשים הקודמים שלנו, שקשור לסלקט סקאי, פה הראיתי לכם את מה המשמעות שלו של איך הוא עובד, אבל איך להוסיף אליו או להחסיר ממנו בחירות מסוימות. שאלות. מה איתו? כן, זה מה שהראיתי. בחרתי ליניאר גרדיאנט, הוא יצר לי מסכה, ועליה הוספתי והחסרתי מה שאני רוצה בשביל לבנות אותה בצורה כזאת. אני אבקש מכם כרגע לעשות בדיוק את הפעולה הזאת בדקה וחצי שתיים, למתוח גרדיאנט, כמו שאני עשיתי, בסדר שהוא לא הכי מדויק, אני יודע, בצורה ישרה, ואז בבקשה להפחית ולהחסיר ממנו, אני אשחרר את המחשבים, ותעשו את זה בבקשה, ממש ככה שתי דקות להתנסות בזה, בסאבסטרקט ובאד, שדיאל. רואים את זה עכשיו? כי נראה שהחבר שלי תקוע אצלכם על המסכים. הנה בסדר, חזר, בסדר, יופי. טוב, אז בעצם בכלי המיסוך שיש לנו יש כל מיני דברים. אני רוצה את הרקע טיפה יותר כהה. עכשיו, אם אני אקח מברשת, אני יכול להתחיל לצבוע פה את כל האזור, זה ייקח לי מלא זמן וכן הלאה וכן הלאה. כי אנחנו כרגע כאילו לא עושים על סאבג'קט. אוקיי? וגם במקרה הזה אני רוצה עוד משהו אחר. אני אקח את הרדיאל גרדיאנט. רדיאל גרדיאנט בעצם ייצר מעגל. משום הזאת נהייתה ברירת המחדל שלו, במקור הוא היה ככה, שהוא משאיר את הבפנים בלי נגיעה ואת הבחוץ עם זה, לא משנה. אז אנחנו פותחים פה ואני כרגע מקיף את המצולמת שלי, פחות או יותר, אני יכול להרחיב לצדדים, למעלה ולמטה, אני יכול לסובב אם אני רוצה וכן הלאה. המסק הזה, רואים שהוא מסוג כזה. כמה דברים לגבי המסכה שיש פה. ממש מוזר, חסר לי פה... הנה, סליחה, הנה, נכון, הפדר שלה. אם אני עושה בלי פדר, אתם יכולים לראות שזה מאוד מובחן פה העיגול. אם הפדר הוא גדול יותר, אתם רואים שהשוליים רכים ונחמדים, ואני אשאר איתם כרגע ככה. עכשיו, האדום מראה לי על מה אני עובד. אני בעצם עובד על מה שקורה פה. אני הכרתי את הכלי הזה כשהוא יצא לשוק, זה היה בדיוק הפוך, הוא קודם כל, ולכן נחץ פה על אינברט, כי זה מה שאני רוצה לעשות. אני רוצה לעבוד על הכל חוץ ממה שקורה פה. אז במקרה הזה לחצתי על אינברט, אפשר עוד שהיא נמצאת כאן, ואני אוריד כרגע את הבלקס, ותסתכלו, זה משפיע בעצם על השטח החיצוני. אם לא הכי מדויק, אני יכול טיפה להרחיב פה ולאזן את זה כמו שאני רוצה. ואם נסתכל רגע לפני ואחרי, אז זה המקור, וזה עכשיו ככה, הרקע נהיה יותר כהה. גם כאן, ספציפית במקרה הזה, אני שנייה את... איפה זה? Okay. אם אני אסתכל רגע על זה, פחות מפריע לי שיש פה את השוליים האלה שהם קצת בהירים, לא מפריע לי, אבל בהנחה שאתם רוצים שגם השוליים פה יהיו כהים, מה אנחנו עושים? Add. מה אנחנו עושים? Add. Add, נכון מאוד.
אז אני רק אחזיר עוד פעם את הסימונים שנראה את הכלים שלי. ביטלתי אותם רק לצפייה. אופה, סליחה. ובעצם אני עכשיו צריך להוסיף לכאן, לאזור הזה ולאזור הזה, טיפה יותר צבע, לצבוע גם אותם בקיצור. כי כרגע האזורים האלה כאן לבנים. אני אעשה עד, אני אקח מברשת, אני אשתמש בפדר מאוד מאוד גבוה, שיהיה מאוד עדין, בגודל יחסית קטן. צריכים לראות שהעיגול הקטן זה המברשת, העיגול החיצוני, זה הרכות בדיוק. ואני אעבוד פה בעדינות. שימו לב שאני עובד בצורה קצת שונה, אני עובד עם המברשת פה, ואני יודע שזה יזרוק לי צבע לשוליים. רואים לי על הכתף? כן. ואז בעצם בצורה כזו, אני יכול לקבל דיוק של הדברים, כלומר להקטין, להגדיל לפי מה שצריך, וכן הלאה. אני לא מדייק פה כרגע, אבל הרעיון ברור. אז זה עוד כלי שאפשר להשתמש בו. במקרה הזה, אני גם רוצה, בוא נראה, זה לפני, וזה אחרי. ראיתם שהשיער שלה פה נהיה קהה יותר? כן. מה עושים? סאבסטרקט, ברוש, ואני אעשה קונטרול פלוס להגדיל קצת את התצוגה שלי. אני אעבור כאן, ובעצם בצורה הזאת אני יכול לדייק את הדברים שאני עושה. אופה, הזזתי בטעות, ראיתם שנגעתי במברשת הזאת? בטעות הזזתי אותה. תיזהרו לא להזיז אותה שאתם מזיזים עם ה... לא, מה זה המברשת הזאת? אני יכול להזיז את הצידה. זה מראה את הכלי שאני עובד עליו ואיפה סימנתי אותו. בכל אופן, אז בצורה הזאת מחקתי את זה. אם אנחנו מסתכלים עכשיו על התמונה, אני אחזור לעד. רואים? כי פיקששתי פה, רואים את זה? כן. אני אחזור לעד. ויעשה לתיקונים הדרושים. כך או כך, ברגע שאנחנו, מסיימים את כל מה שאנחנו רוצים, אפשר לשמור את זה, אפשר גם לחזור, לערוך את זה, לטפל בהגדרות האלו וכן הלאה. בעצם הצלחנו לייצר איזושהי עבודה על אזור מרכזי, לא אוהב את המברשת הזאת, כדי להעיף אותה. הצלחנו לעבוד בצורה כזאת, מהר מאוד, מהר מאוד על הרקע מסביב. זה עובד גם לפעמים, צריכים לחדד דברים. אני שנייה אאפס את זה. אם אני נניח רוצה לחדד רק את האובייקט שבמרכז, כמו בצילומי סטודיו או פורטרטים, אני אקח רדיאל, אני אסמן את המצולמת שלי. אוקיי, אני אעשה פדר פחות כזה. אני לא אעשה אינברט, אני אגש פה לשארפנס וארים רק את החידוד. קשה לראות את מה שעשיתי פה, אני יודע. אני אגזים רגע עם החידוד שוב פעם, הנה, איפסתי אותו. אני מרים את החידוד. רואים את ההגזמה שלי? בלי חידוד ועם חידוד. הגזמתי כרגע שתוכלו לראות את ההבדלים, אבל אני יכול לחדד רק את האזור הזה. וזה דבר שמאוד יכול להיות יעיל אם אני צריך לעבוד בצורה מהירה שכזו. טוב, אני אתן לכם לבית כמה קבצים, אני אתן לכם מספר משימות, לגבות הקובץ הזה, את הקובץ הזה, ואני מתלבט לגבי הקובץ הזה כי הוא קצת בעייתי, הוא באנדר היסטרי, ואני אבקש לכם לעשות מספר משימות, רק עם ברש ועם, רק עם ברש, מסק, רק עם הכלים האלו של המסכות, לא הסקאי ואלו, גם דברים שלא למדנו, למשל את הצבע של הג'יפ שמה, הצהוב, נגיד, למסך אותו ולהפוך אותו לצבע אחר. נגיד. אז יש שלושה קבצים, זה יהיה כנראה שלושת אלו. אני אשמח אם תעתיק אותם, זה יהיה הכי מהר לכולנו, אני רק אאפס אותם, בסדר? אני אשים את זה פה, מי שרוצה להעתיק את זה מפה. עוד לא אמרתי לכם מה המשימות, אני אשלח לכם את זה בכל מקרה. אני מאפס, את התמונה הזאת אני לא מאפס, היא כבר ארוכה. אני מבקש משהו ספציפי לעשות.